טוב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב, הפרשה... יעקב אינו מנוחה. מלאה וקדושה. וכל השתלשלות העניינים, איך הקדוש ברוך הוא מסדר את המסובב לסיבות, איך הוא מסובב שיעקב ירד בסופו של דבר למצרים. הגלות צריכה להתחיל והקדוש ברוך הוא מסובב. הגמרא אומרת שאם יוסף הצדיק לא היה שולח לאביו את העגלות שיבואו לקחת אותו, אז יעקב אבינו היה יורד בשרשראות של ברזל, והזיקים הוא היה יורד למצרים. אלא שהקדוש ברוך הוא גזר ועבדו. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, תדע לך. להגיע למצרים הם יצטרכו להגיע, רק באיזה דרך? זה כבר. אז הקדוש ברוך הוא המתיק את הגלולה, ואז הוא עשה שיעקב ירד בצורה כזאת מכובדת, שפרעה שולח עגלות וכולי, הכל נעשה בצורה טובה. אבל הנה מתחיל הפרשה, מכאן אנחנו מתחילים לראות את כל השתלשלות העניינים. ומי שמתבונן במהלך כל העניינים האלו, אז הפרשה מלמדת אותנו כל שנה להתבונן מחדש ולראות שהגזרה אמת והחריצות שקר, כלשון הרמב"ן. הגזרה אמת והחריצות שקר. זאת אומרת, הגזרה, מה שהקדוש ברוך הוא גזר, זה אמת, תדע לך שזה מה שיהיה. רצון השם זה מה שיהיה. והחריצות, מה שאתה חושב, אני אהיה חרוץ בזה, אני אהיה חרוץ בזה, אני ארוץ בזה, אני אעשה את זה, אני אעשה את זה, זה לא יעזור לך. איך אומרים, באמצע השנה, לעבוד קשה, זה כבר, היית צריך לעבוד קשה בתפילות של ראש השנה. שם, בתפילות בראש השנה, אז שם אתה יכול להוסיף עוד איזה ספרה בסוף, במספרים, בתקציב השנתי שלך. באמצע השנה, זה לא ייתן ולא יוסיף, זה כבר נכתב בתחילת השנה, מתשרה עד תשרה, וזונותיו של אדם קצובים. אז זה הגזרה האמת, ורואים לאורך כל הדרך בפרשה, איך שיוסף הצדיק מספר לאחים, כתוב, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אז יש מי שמתבונן גם כן בדיוקים, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. כתוב, שמוציא שם רע, למה הוא נקרא מוציא שם רע? אז החפץ חיים אומר, בגלל שהרבה פעמים הוא גם כן ממציא כל מיני, עוד כל מיני, מוסיף משלו, והוסיף מי הוא מדילג, מוסיף החתן הנזכר, מוסיף לה משלו. ככה זה בדרך כלל, כשבן אדם, כבר הוא מתביית על מישהו והוא ראה משהו, זה נכון, הוא ראה משהו שהוא אמת, איזה דבר שהוא גנאי, אבל הוא מלביש עליו עוד, מלביש ארונים. אבל אצל יוסף הצדיק כתוב, ויבא יוסף, ויבא יוסף. הוא לא הוציא את דיבתם, כמו שכתוב, וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה, שם אצל המרגלים כתוב, מוציאי דיבה. כאן כתוב, ויבא יוסף את דיבתם רעה. הוא הביא, מה הוא הביא? את מה שהוא חשב שזה גנאי, מה שהאחים עשו, אז הוא הביא את הדברים ממש כמו שהם, בלי תוספת של גרגיר אחד. ומה כתוב? ולא כתוב, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביו. הוא לא בא לאבא שלו בגלל שזה אבא שלו, ואבא שלו מפרגן לו, כתוב, אלה תולדות יעקב יוסף, ישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לא. הוא לא בא בגלל שיש לי פה איזה יחסים מיוחדים לאבא ויעקב יעדיף אותי. לא, לא, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. זאת אומרת, האבא מרגיש קרוב גם אליהם כרגיל, ואף על פי כן, יוסף אומר לו, תראה אבא, הם עושים ככה וככה, א', ב', ג', צריך להוכיח אותם. והפסוק אומר, וישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לא. אומר התרגום, בר חכים הוא לא, בר חכים הוא לא. מה העניין? רק יוסף היה חכם. מה, יהודה לא היה חכם? ראובן, שמעון, לוי, יששכר, כתוב, מבני יששכר יודעי בינה לעיתים, היו יודעים לעבר שנים את כל חוכמת ההיסטוריה. אלה בני יששכר. מה, הם לא היו חכמים? למה הפסוק משבח דווקא בישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא? אז ראיתי פירוש יפה, שומר אותו בספר זרע שמשון. היה מקובל גדול שחי לפני 300 שנה בערך, הוא נפטר בליבנים. אז הוא... הוציאו את הפירושים שלו, אז הוא כותב, הגמרא אומרת שמי שלוקח אישה שלא לשם שמיים, אביאן לבנים שאינם מהוגנים. יהיו לו בנים, השם ישמור, שהם לא טובים. ואם הוא לוקח אישה לשם שמיים, אז יהיו לו בנים טובים. מורה הוראה בישראל. אז לפי זה, אז אפשר לעשות מבחן. אם אתה לא יודע אם האדם הזה לקח אישה לשם שמיים או לא, בוא תסתכל על הילדים. אם אתה רואה שיצאו ילדים טובים, כנראה שבאמת אשתו לשם שמיים. אבל אם זה בר מינן, אז זה לא לשם שמיים. אז הוא אומר, יעקב, כתוב אצל שיעקב לקח את רחל. התורה מעידה, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה.
אולי, כל מה שהוא לקח את רחל, ככה היה מישהו יכול לחשוב, זה לא לשם שמיים. אם זה לא לשם שמיים, אז צריכים להיות ילדים שהם לא הגונים, ילדים לא טובים. אז כל הזמן יעקב יודע שהוא לקח את רחל, לשם שמיים, יעקב הצדיק, מה זה? אין לנו שום אפילו גרגיר של ספק בזה. אבל בשביל שזה ייראה באמת, אז יעקב כל הזמן, על בני, על ראובן, שמעון, אלה, בני לאה, ודאי שזה לשם שמיים. הרי הוא עבד בשביל רחל, לא עבד בשביל לאה. אבל תמיד הוא פחד, על מי הוא פחד? על יוסף, יוסף הרב הבן של רחל. תמיד הוא דאג. הוא צריך להיות ילד טוב, הוא צריך להיות ילד טוב, כי הרי אם לא, אז אוי ואבוי לי. אז בישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא. הוא, זה לטובתו פה. זה מוכיח שכשהוא לקח את רחל, אז היה לשם שמיים. לכן לימד אותו, לימד אותו את התורה של שם ועבר, לכן... עכשיו עוד דבר אומרים. למה לימד אותו? קרא שהוא הביא שכל מה שהוא למד אצל שם ועבר, אז הוא לימד אותו. מה? יעקב ידע רק את התורה של שם ועבר? גם מה העניין כתוב אצל יעקב? שלפני שהוא ברח, הלך לבית, לפני שהלך ללבן, ישב ולמד 14 שנה בבית שם ועבר. מה העניין בבית שם ועבר? ואברהם אבינו לא למד תורה, יצחק לא למד תורה. מה העניין בתורה של שם ועבר? אומרים ככה, אברהם היה מגייר את האנשים. מהות של אברהם כתוב, ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם מגייר, אברהם בא להוסיף עוד מגייר. שם ועבר, מי אלו היו? שם היה בדור המבול. בדור המבול אתה צריך לשים את כל הכוח של המלחמה שלך, שאתה צריך להבדיל את עצמך מהאנשים הרעים שם, ותיבלי הארץ, חמאס, כל האנשים היו מושחתים, גזלנים, אז אתה צריך לעבוד קשה בשביל להיבדל מהאנשים, כי דרך האדם, ככה הרמב"ם כותב בהלכות דעות, האדם דרכו שהוא נמשך אחרי החברה. אז שם, שהוא היה באותו דור, צריך להבדיל את עצמו, אז הכוח שלו היה, שמור מרחק, עבר היה בזמן דור הפלגה, אנשים שכפרו בעיקר, ועבר שם את עצמו בעבר אחד, אני לא לומד מהם. יעקב, לפני שהוא הלך לבית לבן, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך ללכת לבית שם ועבר, לא ללכת ללימוד של אברהם אבינו לגייר. אני לא צריך גיירים כמו לבן, אלה נבלים, לא לבנים. אני צריך עכשיו ללמוד איך מתבדלים מלבן הזה, איך שומרים מרחק. זה אצל שם ועבר אתה יכול ללמוד. ויעקב אבינו צפה ברוח הקודש שיוסף ילך ירד למצרים, ושם הוא צריך את הכוח הזה של ההתבדלות מכל האנשים שסובבים אותו, ולכן יעקב מסר לו את כל התורה שהוא למד משם ועבר, זה התורה שהאדם צריך לשמור מרחב. ויראו אחר כי אותו אב אביהם, ויוסף חולם שני חלומות. שימו לב, החלום הראשון, החלום של האלומות. הוא אומר להם, יש אלומות, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם, ותשתחוונה לאלומתי. לא לי, לאלומתי. גם אנחנו היינו שם. אנחנו מעלמים אלומים. אבל לא השתחוויתם לי, השתחוויתם לאלומה. האלומות השתחוו לאלומה. בחלום השני, אז הוא כבר הוסיף. יש שמש, ירח, 11 כוכבים, זה כבר משתחווים לי. ואז הוא יספר אל אביו והם כינו לו. מה העניין? שני החלומות האלו רומזים לפעמיים שהאחים ירדו למצרים. בפעם הראשונה שהאחים ירדו למצרים, אז למה הם ירדו? בגלל שהרעב היה כבד, לא היה אוכל, זה אלומות. אלומות זה אוכל, זה חיטה. והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי כשהם הגיעו למצרים. למי הם השתחוו? למשה למצרי. למה הם השתחוו לו? צריכים אוכל? צריכים אוכל, תן לנו אוכל. אז הם השתחוו לאלומתי, בגלל האוכל הם השתחוו. בפעם השנייה, כשהם באו, הם באו לבקש את בנימין. אז כתוב שכולם נפלו לפניו, הנה אלו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. בפעם השנייה זה כבר היה שכולם באים ומשתחווים לי. זה היה רמז בחלום השני. ואז האחים אמרו לו, אבל לא תבלוך עלינו, אם אשר תמשול בנו, ויוסיפו רצינו אותו על חלומותיו ועל דבריו. ואז כתוב בהמשך, שראו אותו מרחוק, ויתנכלו, ויראו אותו מרחוק, וטרם יקרב עליהם, ויתנכלו אותו לאמיתו. אומר המדרש, מלמד ששיסו בו את הכלבים. אז מה העניין של הנחלים? והתנכלו אותו, נחלות. בן אדם עושה איזה ערמומית פה, משהו ככה ערמומי, שהם רוצים ל... אז בן יש חיים נביא, היה פעם איזה רב אחד, שבא אליו ליצן. והליצן אומר לרב, הרב, יש הלכה, שאם רב הולך ברחוב,
ואתה יושב, צריך לקום, נכון? צריך לכבד את הרב, הרב מגיע, תקום. עזוב, הרב לא שומע, נו, הלאה. אומר לו הרב, ויש איזו סגולה של הסבתות, אם כלב בא עליך, תשב. אל תלך, אל תברח, שב. אז אומר לו הליצן הזה, הרב, מה יהיה אם רב הולך ברחוב וכלב? מה לעשות? לעמוד או לשבת? הרב אמר לו, בוא נלך ברחוב, אני ואתה. נראה אם יעמדו בשבילי או ישבו בשבילך. אומרים לליצן הוא יליץ, אתה ליצן, גם כן ליצן. אומר רבי נשמאי, הם ידעו שאם הם ישלחו לו את הכלבים עליו על יוסף, אז יוסף יישב. אז הם אמרו, אנחנו נשלח לו את הכלבים מאחורה. ואז יוסף לא ישים לב שהכלבים באים, והכלבים הצליחו לנשוך אותו. ובאמת יש כאן רמז. כתוב, ובטרם יקרב עליהם והתנכלו אותו לעמיתו, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם. כתוב שביציאת מצרים, ככה מביא רבי נתן אייבשיץ, ביציאת מצרים, אז כמה זמן לפני שהקדוש ברוך הוא גזר שהם יצאו, 130 שנה לפני שהם יצאו ממצרים, אז שבט אפרים יצאו ממצרים. והם לא הצליחו, הם מתו שם. זה היה העצמות היבשות של יחזקאל בן בוזי יחיא. אז אומר רבי נתן אייבשיץ, הם שלחו לו את הכלבים לרמוז לו. כשעם ישראל יצאו ממצרים, אז כתוב לכל בני ישראל, לא יחרת כלב לשונו. אבל אתה, שאפרים הרי יצא מיוסף, אתה עוד בטרם יקרב עליהם, מרחוק, עוד לפני שהגיע הזמן שצריכים לצאת ממצרים, אז ישלחו עליכם את הכלבים, כאילו... תדע לך שאתם תצאו לא בזמן, והם לא יצליחו לברוח ממצרים, הם ימותו, וזה מה שהיה באמת בסופו של דבר, זה הרמז שהם רצו. אבל רואים שהם כל הרמזים, והם אמרו, הנה בעל החלומות על הזה בא, והשכינה אומרת, הם אומרים, הנה בעל החלומות, והקדוש ברוך הוא אומר, נראה החלומות של מי יהיו. כי כמו שאמרנו בהתחלה, התורה מדגישה לנו, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש, הוא מסובב את הכל, ומה שנראה לבן אדם שזה לא טוב, זה באמת טוב, ומה שנראה לו בטוח שזה טוב לו ומזה תצמח לו הישועה, אז באמת זה יוצא לו שזה מזל ביש והוא לא הצליח בזה וזה סתם איבד כוח ואיבד ממון והכל הלך לו. זה כשאדם תולה את עצמו במי שאמר והיה אולי יודע שהכל ממנו. בהמשך כתוב, אני מדלג כי הפרשה ממש ארוכה מאוד, אבל יש כמה דברים יפים בסוף הפרשה. כתוב, אחר הדברים האלה ותישא אשת אדונה ואת עיניה ויהי אחר הדברים האלה. אומר רש"י, ותישא אשת אדונה, כל מקום שנאמר אחר סמוך, זה היה מיד. אבל אני לא רואה את הדרשה הזאת פה, זה מדרש. אחר הדברים האלה, אומר המדרש, אחר, זה כן, אבל רש"י, המדרש אומר ש... יש עוד פעם שכתוב אחר הדברים האלה. יש אחר הדברים האלה שיוסף הגיע למצרים ואז אשת אדוניו התלבשה עליו. יש... עוד מקום, אחרי כל הסיפור הזה, ויהי אחר הדברים האלה, חטאו משקי מלך מצרים והאופל לאדוניהם. אז רש"י אומר, אחר הדברים האלה, לפי שהרגילה אותה הארורה את הצדיק בפי כולם, כולם לא עשים את יוסף, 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 יוסף. זה החדשות שיש בחדשות, המליקת הרדיו בקהיר, יוסף, יוסף, יוסוף, יוסוף, עימה זה. אז כולם מדברים עליו, לפי שהרגילה אותה הארורה את הצדיק בפי כולם, לדבר בגנותו, אז הביא להם הקדוש ברוך הוא חדשות חדשות, אמר להם בואו תתעסקו עכשיו עם שר המשקים, שר האופים, הבטיח הזה, תתעסקו איתם. ואז יפסיקו לדבר כבר על יוסף. אומר רש"י ועוד, שתבוא הרווחה לצדיק על ידיהם. הרי בגלל מלך, בגלל שר המשקים ושר האופים, אז צמחה ישועה ליוסף הצדיק, שבחלומות של פרעה שר המשקים אלא להגיד. למה רש"י הביא כאן שני פירושים? מה רש"י רצה להדגיש בשני הפירושים האלו? למה לא מספיק? פירוש אחד, בגלל שתבוא הרווחה לצדיק, יצא ישועה ליוסף מזה, כן, שבסופו של דבר הוציאו אותו, אז טוב, אז הנה, אז בשביל זה כתבנו את זה פה. למה רש"י צריך להגיד לו, יש עוד טעם, בגלל שאותה ארורה, מרשעת, יותר מדי שמה בפה את יוסף. אז ראיתי, אומרים ככה, הגמרא אומרת במסכת, הגמרא אומרת במסכת מגילה,
אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. מה זה אחר הדברים האלה? קודם כל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא בורא תרופה, ואחרי זה מכה. לפני שהקדוש ברוך הוא מכין את המכה, לפני המכה כבר הקדוש ברוך הוא ברא את הרפואה. ולכן קודם כל הקדוש ברוך הוא ברא שיתלו את ושתי ושהאיגרות הראשונות, הקדוש ברוך הוא סידר כבר את הכל. אחרי שכבר בקטן ותרש, אחרי הכל, עכשיו תגדלו את המן, אין בעיה, תתעסקו עם המן, אבל הוא בסופו של דבר ייפול כי הרפואה כבר מוכנה. יפה מאוד. אז לפי זה, כאן הקדוש ברוך הוא היה צריך להכין רפואה. מה הרפואה של יוסף? שמשקה מלך מצרים והאופים, חתום משקה מלך מצרים והאופים. אז למה זה נמצא אחרי המעשה של אשת פוטיפר? קודם כל היה צריך להיות המעשה של שר המשקים ושר האופים, כי זה הרפואה, ואחרי הרפואה תבוא המכה. זה אומר רש"י, נכון, אתה צודק. אבל פה יש בעיה, אם היום קודם הייתי מכין את שר המשקים ושר האופים, ואחרי זה המעשה של יוסף ואשת פוטיפר, אז כל הזמן היא הייתה מרגילה את כולם לדבר על יוסף, יוסף, יוסף. אני צריך להוציא לה אותו מהפה. אז קודם כאן אין ברירה. אז כאן השתנה הסדר בפספוס אחד, שקודם כל יהיה המעשה של יוסף, ואחר כך המעשה של משקה מלך מצרים והאופה. אבל תדע לך שגם זה, הקדוש ברוך הוא הכין רפואה למכה, זה לא סתם. הכל מחושבן, הכל בסדר, יש תרופה למכה. עכשיו, כתוב שיוסף הצדיק אמר, וימיין ויאמר אל אשת אדוניו, אין אדוני לא ידע את אמא בבית, וכל אשר יש לו נתן בידי. איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה וכו'. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוהים. לכאורה, צריך לומר, איך אעשה הרעה הגדולה הזאת, ואחטא לאלוקים. זה לשון עתיד. איך אעשה הרעה הגדולה הזאת, ואחטא לאלוקים. למה אומר וחטאתי לאלוקים? אפשר להסביר, וחטאתי, אם אני אעשה, אז זה כבר יהיה בלשון עבר, וחטאתי. אבל לכאורה, אם אתה אומר איך אעשה, איך אעשה ואחטא. אבל הפירוש הוא כזה, יצר הרע, ככה בן איש חיים מביא. אומרים, אסר השטן מלפנינו ומאחרינו. יצר הרע, לפני שהוא בא ומבלבל את המוח לבן אדם, אז בן אדם אומר לו, מה, אסור, עבירה. אז הוא אומר לך, לא, יש תיקון הכללי, יש. רבנו האריז"ל עשה תיקונים לכל העבירות. רשב"י עשה 70 תיקונים, יש זוהר, יש פרקי משנה. יש, שי עולמות הוא יגיד לך מה יש. אם יצר הרע היה נשאר בזה, ניחא. הבעיה היא שאחרי שהוא מפיל את הבן אדם, הוא בא אליו אחר כך, אומר לו, מה? אתה עשית ככה? וואי, וואי, מה שעשית? איזה עבירה הזאת? אין לך תקנה, אין לך כלום. אנחנו מתפללים, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. לפני העבירה אומר לך, מה? יש תשובה, תעזוב, תעשה תשובה. אחרי העבירה, תותן לי לעשות תשובה. לא, אתה אין לך תשובה, אתה... לא, זה ירובעם בלבד, נהיה לי פרס, אה? יוסף אמר, החכם עיניו בראשו, לכן כתוב, הצדיקים, יצר רע נדמה להם כהר גבוה. הרשעים נדמה להם כחוט השערה. מה באמת? מה יצר רע? הוא אהב חוט השערה. הכל תלוי ככה, החכם עיניו בראשו. החכם, הוא מסתכל על יצר רע, איך הוא יבוא לו אחרי העבירה. אחרי העבירה הוא בא באמת, מה, הר, תראה מה עשית. אבל הוא רואה את זה לפני שיצר הרע עומד, לפני שהוא מכשיל אותו. אז לכן, הצדיקים זה נדמה כהר גבוה. ועלו משעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. מה זה את הר עשיו? כי עשיו הזה זה יצר הרע, הוא מראה לך הר. אבל הרשעים, הוא לא מסתכל מה יהיה אחר כך, הוא מסתכל לפני העבירה. יצר אמרו, מה הבעיה? נו, זה שטויות, תעשה אחר כך תשובה. יום הכיפורים מכפר, מה, סלח לנו אבינו. הוא מראה לך את זה כחוט השערה. יוסף, הוא ראה, אם ממשיכת לו את השכל, תעשה, מה הבעיה? יש תשובה. אז הוא אומר לה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת? מה את אומרת לי? לא, זה לא רעה גדולה. הוא אומר לה, אני מסתכל כאילו כבר חטאתי לאלוקים, ואם הייתי חוטא, אז יצר רע היה מגדיל לי את זה. אז גם עכשיו, אני מסתכל על זה כבר כרעה גדולה. עוד פירוש אחד אחרון. ויהי כהיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. אומר התרגום, ואהבה ביומה הדן, ועל לביתה למבדק בכתבי חושבני. יוסף נכנס לבדוק את כל הפנקסי החשבונות שלו, של פוטיפר, מה שהיה שם. מה קרה? התרגום אומר, לעשות מלאכתו למבדק בכתבי חושבני. מה רמז פה? הייתי פירוש מתוק מדבש. כתוב, יוסף הצדיק היה לו ברכה מיוחדת. כתוב, ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. ויהי ברכת השם בכל אשר יש לו, בבית ובשדה.
וכל וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. היה פוטיפר רשע כזה, היה אומר ליוסף, יוסף, איך תביא לי כוס בירה? הולך להביא לו כוס בירה. כשהוא בא אליו, אומר לו, לא, אני לא רוצה בירה, תביא לי אורנג'. עושה לו, טוב, בסדר, כך, זה אורנג'. היה נס, מתהפך לו ביד שלו, מתהפך מבירה לאורנג'. היה משתגע, והיה מה זה? פשש, וואי. וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו, בידיים שלו, הכל נהפך בידיים שלו. אז היה לו ברכה כזאת מיוחדת. עכשיו כתוב, במשנה בתחילת מסכת עבודה זרה, לפני עדיהם של גויים, לפני עדיהם, לפני החג שלהם, אסור לעשות עסקה עם הגויים. למה? כי אם אתה תעשה איתו עסקה, והוא מרוויח בעסקה הזאת, אז הגוי הנבל הזה ילך אחר כך לעבודה זרה שלו, וינשק את העבודה זרה שלו, יגיד, בזכותך הצלחתי במסחר, בזכותך, הכל בזכותך. כאן כתוב, היי כי היום הזה, אומר רשי, איזה יום זה היה? זה היה יום מיוחד של עבודה זרה, שהם כולם הלכו לעבודה זרה שלהם. אז היה קשה לתרגום, רגע, זה יום עבודה זרה? אז איך יוסף נכנס לבית, עושה מלאכות לפוטיפר, פוטיפר הזה ילך לעבודה זרה שלו, ויודה לעבודה זרה, ויגיד, בזכותך, הכל בזכותך. אומר התרגום, יוסף, אתה יודע מה עשה ביום הזה? הוא חיפש איזה משהו שיהיה ההפך מהברכה. הגמרא אומרת שאין הברכה שורה, אלא בדבר הסמוי מן העין. אבל בדבר שאתה סופר אותו, אין בזה ברכה. אמר יוסף, ויהי כי היום הזה, על לביתה למבדק בכתבי חושבנה, נכנס לחשבן את החשבונות, סופר, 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 סופר. אין ברכה בדבר הזה, פוטיפר לא ילך וידע לעבודה זרה שלו, ואז אין בעיה שיוסף יעשה את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן. יש את פייל נמצא ברחוק אליהו בן ישריה. אליהו בן ישריה. חנן עשו.